אז הנה עוד סיפור מעולה של דוגמה מהחיים שקרתה לי על איך החיים שלנו בנויים מאנרגיות ומזרימות, ולמה אתם לא אמורים לעשות דברים בכוח וברוע, אלא רק הטוב יביא לכם דברים טובים. וואי, זה משפט טוב. רק הטוב יביא לכם דברים טובים. תקשיבו, מי שעוקב הרבה זמן בטח ראה סרטון שלי מלפני 7-8 חודשים, אני מעריך, על בחור שפנה אליי ורצה ייעוץ עסקי, ואז גיליתי שיש לו יועץ עסקי, ופשוט סירבתי לקחת אותו לייעוץ. הוא אמר לא, אבל אני לא כל כך מרוצה מהיועץ שלי ואני שוקל להחליף אותו, ואמרתי אני לא לוקח עבודה לאחרים, זה קרמה לא טובה, אם ביום מן הימים תחליט לעזוב אותו, קח את הזמן ותבוא אליי, הכל בסדר. ואנשים לא האמינו שסירבתי לו, כי הוא ממש התעקש לקבל ייעוץ. הוא אומר, אני בא גם להחזיק את שניכם. אמרתי לו, לא, אני לא עושה את זה לאחרים, מה שלא הייתי רוצה שיעשו לי. ואנשים פשוט לא האמינו. ואז באחת התגובות עלה אותו בן אדם שסירבתי לו, והוא הגיב, הוא אמר, זה הסיפור נכון, זה אני. עכשיו עבר כמה זמן, ולפני שבוע צץ בן אדם במשרד שלי, תסלחו לי, אבל אני לא ממש חזק בשמות, לא זיהיתי את השם שלו, בטח לא מלפני 7-8 חודשים. הוא התיישב אצלי במשרד ואומר, אתה זוכר אותי? אמרתי, תשמע, הצלח לי, אל תעלב, אני לא זוכר את כולם, בוא תזכיר לי. אומר, דיברתי איתך לפני 7-8 חודשים וסירבתי. אז אמרתי לו, נו, ומה אתה עושה? הוא אומר, אני הפסקתי עם היועץ העסקי שלי, ואני באתי במיוחד. אומר לו, מה זה במיוחד? אז אומר, אני באתי מאלת. אני אומר לו, נו, ואיך הייתה הטיסה? הוא אומר, לא אלת, אני באתי במיוחד. אני נהגתי 4.5 שעות בשביל להיפגש איתך, כי היום באתי, אני רוצה להתחיל ייעוץ עסקי. כמובן שבאותו יום הוא לקח ייעוץ עסקי. שאלתי אותו, מה יש לו עוד פה במרכז, או איפה הוא נשאר? הוא אומר, אלעד, לא הבנת, אני באתי במיוחד, אני עכשיו גם חוזר 4.5 שעות נסיעה. האמת שזה כשלעצמו עשה שני דברים. אחד, זה ריגש אותי, ושתיים, זה גרם לי לדעת שהבחור הזה הולך להצליח ובגדול, כי אנשים שמסויים מחומר כזה, גם אני, היו לי כמה פעמים שהיה לי משהו מיוחד באלעד, שרציתי לנסוע אליו במיוחד, לא משפחה וילדים ובילוי, אלא פעם רציתי לקנות איזה רכב ספורט, נסעתי גם הלוך חזור דוך לאלת, כי רציתי לראות הרכב הזה באותו יום. קצת משוגע, אבל רק אנשים משוגעים מגיעים לתוצאות משוגעות ובלתי רגילות. נחזור לענייננו, חברים, העולם שלנו בנוי מקרמה. אל תפחדו להגיד לא לעבודה, או לפטר לקוח, או לוותר על הכנסה מסוימת, אם אתם חושבים שזה יפגע לכם באנרגיה, בתואר, במילה שלכם. בתואר אני מדבר עם ת', לא עם ת'. תאמינו לי, התארים באוניברסיטה באמת לא משפיעים הרבה על ההכנסות שלכם. מה שכן ישפיע זה התואר בט'. ככל שאתם תהיו נקיים יותר, אתיים יותר, ישרים יותר, אני מבטיח לכם שיהיה לכם הרבה יותר כסף. אז בפעם הבאה שמישהו מציע לכם משהו שלא נראה לכם כל כך, תסרבו, אל תדאגו, ההכנסה הגדולה בדרך. מקווה מאוד שאהבתם, מוזמנים לשתף עם חברים שאתם חושבים שיש להם קצת מה לשפר בנושא הזה, או שיש להם אנרגיה לא טובה והם צריכים לדעת מה לשחרר. ואם אתם עדיין לא עוקבים בשיעורים היומיים, תגידו לי ונצרף גם אתכם. רק תרשמו לנו פה בתגובות. שיהיה יום חזק ואתי. ביי ביי.